מחיטה ללחם. כתבה ריקי זקן. חיש חריש במחרשה ותלמים באדמה מוכנים לזריעת זרעים קטנים. מפזרים זרעים בין חריצים ומחסים, נותנים לזרע מים, חום ואהבה, ונבט צומח לגובה. נובטת החיטה, צומחת צהובה ושקטה, צומחת ועולה עד שמבשילה. תם החורף וכמה מבשילה, מבורכת בשיר, מוכנה לחג קציר. יבולים קציר קצר קצרים לאלומות מחברים. דשים מפרידים גבעולים קשים, זורקים לפח וגרעינים נקיים טוחנים לקמח. כך מחיטה יש קמח אשר מוסיפים לו חומרי טעם וריח, לשים לבצק תופח. הבצק גמיש נמתח, הבצק חלק. עופים בתנור החם ויש לחם לכולם.